רבותיי, אנחנו ממשיכים פרקי אבות, פרק א', משנה ט"ו. שמאי אומר, עשה תורתך קבע, אמור מעט ועשה הרבה. והווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. עשה תורתך קבע, אומר שמאי, שהיה אב בית דין, שיהיה עיקר העסק שלך בתורה. ואילו העסקים של העולם הזה יהיו הרעים. כן? תלמד בישיבה, וקצת תעבוד פה, קצת תעבוד שם, קצת למחיה, שעה ביום, שעתיים ביום. גדולי הצדיקים, אבא של הרב יגל, היה עובד עד משעה 9, עד 12, סוגר, היה לו תור ארוך מאוד, הוא היה מוכר סבונים בשוק מחנה יהודה, פתח מולו פעם איזה מישהו, אף אחד לא בא לקנות אצלו, תמיד חיכו לאבא של הרב יגן, כן? תמיד חיכו לו בפתח חנות, מחכים לו, מסיים, סוגרים 12, היה שם תורות, חבל הזמן. היה עוד אחד במוסייף שהיה מוכר פלאפל. צדיק יקר, היה לו גם מ-9 עד 12. מאות מחכים בתור. הקדוש ברוך הוא היה שם בזה טעם גן עדן. מאות מחכים בתור. אני אומר, לא מגזים. אתה רואה שורה ארוכה, 12 הוא סוגר. אומרים לו, נו, עוד אחד. לא. סוגר הולך ללמוד. עד 9 היום מתפלל, אומר זוהר, חולי, היום מתפלל בנץ. עשה תורתך קבע. הבנתם רבותיי? אמור מעט ועשה הרבה. כמו שנהג אברהם אבינו, שאמר לאורחים שלו, ויקחה פת לחם. מה נתן להם? כל אחד 3 שאים, 45 קילו. אומר מעט, עושה הרבה. ואל הבקר, נתן לו ויקח בן בקר, וטוב. אומר רש"י שם, על פי דברי הגמרא, 3 פרים, חתך, 3 לשונות. אומר מעט ועושה הרבה. יש כאלה אומרים, תשמע, אני אעשה, אני אביא, אני אתן, לא עושים כלום. לא, תגיד מעט ותעשה הרבה. שמעתם רבותיי? והווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. כל אדם שבא לפניך רבותיי, צריך להקריא לו פנים שמחות, פנים מהירות. הגמרא בתוסר, בבמות, בתוספות שם, בעמוד סמך א', עמוד א', אומרים אפילו גוי, צריך לקבל אותו בסבר פנים יפות. אתה הולך לאמריקה, אתה רואה גוי, אתה צריך לחייך, הוא מדבר איתך, תחייך. תראה לו, תהיה מנומס, תראה לו שאתה מקבל אותו, לא בפנים זועפות. בכלל כל אדם לאשתו חייב כל החיים להיות עם פנים שמחות, לא להראות פנים זועפות. למה לגוי? כי גוי גם הוא בן, כך כותב התוספות בבמות, שהוא בכלל האדם שנברא בצלם אלוקים. וגם כשאתה מכניס אורחים לביתך, אל תיתן להם פנים כבושות, פנים עצובות. כתוב, כל הנותן פניו כבושות, כן, בקרקע, אפילו נתן להם את כל המתנות שבעולם, נחשב לו כאילו לא נתן כלום. יש סיפור עם הגאון רבי אפרים זלמן מרגליות, בעל שו"ת בית אפרים, לגבי עשה תורתך קבע. ידוע שתורה וגדולה התאחדו על שולחנו, ואשתו הרבנית הייתה אשת חיל, מנהלת עוד כל העסקים, כן, עסקים גדולים, לא סתם. והגאון לא זז מאוהלה של תורה. רק במקרים בודדים הייתה רבנית מתייעץ איתו על עדות המסחר בשעת האוכל לכמה דקות. פעם הגיע לבית מסחרם סוחר יהלומים, והיה לו הצעה נפלאה לעשות עסקה מוצלחת, חבל על הזמן, רווח עצום. אולם רבותיי, מכיוון שנדרשה לכך השקעה עצומה של כסף,
ראתה רבנית צורך להתייעץ עם בעלה, היא שלחה אל בעלה בית מדרש שיפסיק כמה דקות הלימוד ויבוא לבית המסחר על מנת לסיים את העסקה, ואמרה לשליח ספר לו על העסקה, ואמרה לו עוד הוסיפה הסוחר מאוד ממהר, ואם הוא לא יסכים היא לא יכולה לעשות את העסקה הזאת. הגאון ביקש את סליחתה ואמר לשליח שאין ביכולתו לבטל את שיעורו הקבוע והעסקה בוטלה. כאשר שב הגאון לבית וראה את הצער של רעייתו הרבנית, הוא פייס את דעתה ואמר לה, בשעה שנקראתי לבוא לבית מסחר ולהפסיק מלימודי, עלה בליבי מה שאמרו חכמים בברכות סמך ג' עמוד ב', אין דברי תורה מתקיימים אלא במי שממית עצמו עליה. ואני פירשתי את המאמר הזה שהתורה לא מתקיימת אלא באדם שמשים עצמו כמו מת, כמו מת בענייני העולם הזה. באותם שעות שנקבע לו ללמוד תורה הוא צריך להיות לסגור את הפלאפון, את הוואטסאפ, את הכל. ואמרתי אליבי, אם הייתי מת, בטח לא היית קורא לי. בטח לא הייתי יכול להיעץ לך ולהביע דעה בעסק זה או אחר. אבל עכשיו שברוך השם אני חי, ויושב והוגה בתורה, אני אשים את עצמי כמת. ואני לא אחליף את חיי העולם בחיי שעה. רק אז נחה דעתה של הרבנית, והוסיפה לו הרצה, כן? על הרצתה הרגילה, כן? יוסיפה לו עוד הערצה. יש עוד כמה סיפורים, בעזרת השם, נספר אותם בהמשך. חזק וברוך.